בשבילו פטור מעונש, בשבילה מאסר עולם, נכתב על השלט. זו הפגנה קצת שונה. כאן לא מפגינים נגד גברים בעלי ההשפעה, שולחי ידיים סדרתיים. בצרפת נסערים עכשיו מעניין מטריד לא פחות. זה קרה בשני מקומות שונים, שני אירועים נפרדים, שני גברים בוגרים שיש להם משהו מן המשותף. כל אחד מהם שכב עם ילדה בת 11. כשהאשימו אותו באונס טען, הילדה לא התנגדה, ובעצם הסכימה. בית המשפט השתכנע וזיכה את שניהם. Plus qu'une colère, enfin c'est un dégoût. Un dégoût d'une justice qui tout d'un coup ne reconnaît même plus ce qu'est un enfant. Parce que c'est ça qu'il faut réaliser. On pourra toujours dire oui, mais il défend un monstre, il défend l'indéfendable. Non, je n'ai fait que demander l'application de la loi. Donc s'il y a un responsable, s'il y a un responsable dans ce qui arrive aujourd'hui, c'est le législateur. מה אתם רוצים מאיתנו, שאלו הנאשמים? החוק מרשה, והם צודקים. החוק הצרפתי אומנם מטיל עונשים על מי ששוכב עם קטינים שמלאו להם פחות מ-15 שנים, אבל רק בתנאים מסוימים. אז מה אם הילדה קפאה ולכן לא התנגדה? כאן רואים בשתיקה הסכמה. Le viol, c'est la violence. Il y a pas de violence. C'est la menace, il y a pas de menace. C'est la surprise, il n'y a pas de surprise. C'est la contrainte, et vous avez une gamine de 11 ans qui dit « mais j'étais d'accord ». Vous vous dites « il n'a commis aucune infraction vis-à-vis de la loi, c'est que la loi est mal faite ». Dire qu'un enfant de 11 ans est consentant à avoir une relation sexuelle avec un adulte, une relation sexuelle d'adulte, c'est absolument un non-sens, parce que ça n'est pas dans l'univers de maturation d'un enfant. איך אפשר בכלל לקבל הסכמה מילדה בת 11 לקיום יחסים? זו השאלה שמסעירה את צרפת בימים אלו. שהרי משהו מהותי חסר בחוק הצרפתי, קוראים לו גיל ההסכמה. גיל ההסכמה הוא גיל המינימום שבו נחשב אדם בוגר דיו מבחינה משפטית להסכים לקיים יחסים. בישראל הגיל עומד על 14 שנים לפחות, בנסיבות מסוימות אפילו יותר. גם במדינות מערב אירופה הוא מוגדר בחוק, 16 באנגליה ובספרד, 14 בגרמניה ובאיטליה. רק החוק הצרפתי מסרב להתחייב. Il faut protéger ces mineurs, il faut les protéger par le biais d'une loi nouvelle qui viendrait interdire les relations sexuelles sur des mineurs de moins de 15 ans, et il appartiendrait dans ce cas-là à examiner au cas par cas si la mineure pourrait être consentante. זה לא תמיד עניין פשוט, לא בכל מקום הוא משקף את טובת הילד, אבל לפעמים גיל ההסכמה הוא דרך טובה לראות עד כמה התקדמנו. ב-1880 למשל, חשבו בדלוור שבארצות הברית שגיל ההסכמה יכול לעמוד על 7 שנים בלבד. היום בארצות הברית הוא משתנה ממדינה למדינה, אבל בכולן גיל ההסכמה מוגדר בין 16 ל-18 שנה. חבל שלא תמיד מספיק לחוקק חוקים. He said, "You're just a child." פרשת ההטרדות של רוי מור, השופט לשעבר מאלבמה שמתמודד לסנאט, מעוררת גם באמריקה את הדיון על גיל ההסכמה. He left the room and came back in wearing his white underwear and he touched me over my clothing, what was left of it. I was a 14-year-old child trying to play in an adult's world and he was 32 years old. מור, שלפי הסיפורים בילה חלק נכבד משנות ה-30 שלו בחיזור ובהטרדת ילדות, הצעירה שבהן בת 14, דווקא זכה לתמיכתם של כמה אנשי דת שהתייצבו לצידו עם שלל טיעונים מצמררים. You know, there's something about a purity of a young woman. And there's something about something that's good, that's true, that's straight. ברשת נולד קמפיין Me at 14. גולשות מעלות תמונות מגיל 14 כדי להזכיר שמדובר בגיל צעיר מאוד, גם מבחינה מינית. וכדי להסיר ספק מה מותר ומה אסור, יש מי שקוראים עכשיו לקבוע גיל הסכמה אחיד לכל מדינות ארצות הברית. Bordel de merde! Ça fait des millénaires qu'on est violés et vous vous demandez de partir! בינתיים בצרפת נמשך הוויכוח מהו הגיל הנכון. אחת מהילדות שלא נאנסו הרתה וילדה תינוק ונמסר לאימוץ. משפחתה של האחרת הגישה ערעור לבית המשפט. גם שרת המשפטים התערבה סוף סוף והעלתה הצעה שעדיין תשאיר את צרפת מדינה חריגה ביבשת. 13 ans est une borne envisageable. Je crois qu'il faut être très attentif parce qu'il faut que le juge soit aussi en capacité d'apprécier des situations individuelles. Mais il me semble que l'âge de 13 ans pourrait être quelque chose de tout à fait que l'on pourrait parfaitement retenir. Solidarité avec les femmes du monde entier.
למרות הקמפיין המואץ נגד תקיפות מיניות, עדיין מדובר בנושא סבוך, מלא אזורים אפורים וגבולות לא ברורים. למי צריך להאמין? לפוליטיקאי מכובד או לנערה צעירה? למה היא לא התלוננה? האם הייתה הסכמה? לפחות בדבר אחד בסיסי אומרים בצרפת, החוק יכול לעזור לקבוע גיל שמתחתיו אין עוד סימני שאלה.